כל הציבור הקדוש והיקר. אנחנו יודעים שביום שמחת תורה עשינו תיקון הגשם, מתחילים להגיד משיב הרוח, מוריד הגשם. אנחנו בעזרת השם נתחיל מאיזה עיקרון כללי, שהעיקרון הכללי הזה נוריד אותו לנקודה בפרשת בראשית ונקודה בפרשת נוח, ויהיה לנו כמה דברים מאוד מאוד חשובים שנלמד היום בעזרת השם, נקווה בזמן שיש לנו. אז בעצם אנחנו יודעים שאנחנו מתחילים להגיד משיב הרוח מוריד הגשם. אתם יודעים, אם אדם שכח להגיד משיב הרוח מוריד הגשם ואמר במקום מוריד הטל, אם הוא סיים את הברכה הוא לא חוזר. למה? כי אנחנו יודעים שהוא לא אמר שקר. למה הוא לא אמר שקר? כי גם הטל, יפה מאוד, הטל הוא לא נעצר. אבל איך נקרא הגשם בפי חז"ל? המשנה במסכת תענית בדף ב' עמוד א' אומרת, ממתי מזכירים גבורות גשמים. שואלים חז"ל, למה זה גבורות גשמים? אומרים חז"ל, מפני שיורדים בגבורה. למה הגשמים נקראים גבורות גשמים? למה זה נקרא גבורות גשמים? מה הקטע של הגבורות? למה גשם הוא נקרא גבורות גשמים? יותר מזה, תסתכלו פה בדף מקורות שיש לכם, הגמרא, המשנה במסכת אבות בפרק ד' אומרת, זהו גיבור הכובש את יצרו, שנאמר טוב ערך אפיים מגיבור ומושל ברוחו מלוכד עיר, ואנחנו בעצם רוצים להבין את העניין של מידת הגבורה, הגשם הזה שיורד בגבורה. חז"ל אומרים הגיבור זה הכובש את יצרו, שהרי כתוב טוב ערך אפיים מגיבור ומושל ברוחו מלוכד עיר, באמת על הדבר הזה אנחנו רוצים לשאול שאלה מאוד מאוד גדולה. תגידו לי שאנחנו מסתכלים בתנ"ך, מי נקרא בפינו גיבור? מי נקרא בפי התנ"ך גיבור? שמשון. מה שמשון ידע לעשות? מה שמשון ידע לעשות? שמשון ידע לקחת את לחי החמור להרוג מאות אנשים. שמשון ידע להגיד ריבונו של עולם זוכרני נח הפעם הזה וינקמה נקם אחת משתי עיניי מפלישתים, ומה לעשות? לתפוס את העמודים של הבניין, להוריד את כל הבניין. זה שמשון. אנחנו הגיבורים של התנ"ך, הגיבורים אשר לדוד. מה זה? אנשים שהיו יודעים מה לעשות, היו יודעים לכבוש, היו יודעים לנצח, היו יודעים להילחם. דוד המלך הוא גיבור כי יודע להילחם. עדינו העצני, בבית המדרש היה עדין כתולעת, אבל שבמלחמה היה קשה כארז. לכאורה גיבורים שאנחנו מכירים, שאנחנו מדברים עליהם, שהתנ"ך מדבר עליהם, זה גיבורים כאלו שידעו מה לעשות, לכבוש את העולם. וכאן מה כתוב בחז"ל? איזהו גיבור? כובש את יצרו, והפסוק בספר משלי אומר, שבושל ברוחו הוא גדול יותר מלוכד עיר. אז למה אנחנו כל כך מתלהבים משמשון? למה אנחנו מתלהבים מכל מיני סיפורי גבורה ששמענו? בדיוק השבת סיפרנו על סיפור שהיה לפני אולי 20 שנה. אתם יודעים, בשדרות לפני שהיה צבע אדום, אז היה שחר אדום. היה מקרה על בת בגיל 17. כן, נכון, הילדה בגיל 17, נועה אבוקסיס, פתאום רק לשם הפרטי שלה. אלה אבוקסיס. והיא הולכת עם אח שלה, הם חזרו מהסניף בבני עקיבא, והיא חוזרת עם אח שלה, ופתאום יש שחר אדום. והילדה הזאת שוחחת בכנפיה, ממש, היא שמה את כל גופה על אחיה, ומשוחחת עליו, כדי שאם חס ושלום יהיה טיל, שלא יפגע בו שום דבר, שום רסיס לא יפגע בו. באמת הטיל נפל לידם, והגנה עליו בכל גופה, והיא הצילה את אחיה הקטן, אבל היא נהרגה מאותו קסם שממש נפל באזור שלהם. אלה אבוקסיס השם מקום דמה. האם אני יכול להגיד שהילדה הזאת היא לא גיבורה? האם אני יכול להגיד שאין לה גבורה? חז"ל אומרים שגדול המושל ברוחו מלוכד עיר, והסיפור הזה, הנה אתם רואים, ידעתם להגיד את השם, ידעתם להגיד מה קרה, הבן שלך היה שלף שם כנראה באותו... השלף הוא המשפחה? כן, הוא היה קשור... מטורף. זה לא דומה. האם אני יכול... מה? זה לא דומה לאחד של הפרק. למה? זה אנשים שיודעים. תגידו לי, רועי קליין שקפץ על הרימון, מכירים את הסיפור עם רועי קליין? רועי קליין שבבינג'בל במלחמה, במלחמת לבנון השנייה, שקפץ על הרימון, האם בפינו הוא לא נקרא גיבור? הוא גיבור? אבל אנחנו אומרים שמהגיבור זה המושל ברוחו, מזה שיודע להילחם, מזה שיודע לכבוש, מזה שיודע להגן, מזה שיודע להילחם. לא, זה לא מה שכתוב כאן, מה? אותו דבר אתם אומרים, אבל כתוב כאן, טוב ערך אפיים מגיבור, ומי שמושל ברוחו גדול יותר מלוכד עיר. ואני שואל למה בתנ"ך אנחנו זוכרים דווקא את אלו, שהם הגיבורים שיודעים להילחם, שיודעים לכבוש. ויותר מזה, אתם יודעים, יש סיפור גדול על הרב שלמה אבינר. שמעתם על הרב אבינר? הרב אבינר, הוא היה ראש ישיבת עטרת כהנים, הוא עדיין ראש ישיבת עטרת כהנים, היה הרב של היישוב בית אל, הוא פעמיים עשה פעילויות בשליחות המוסד, הוא פעמיים נשלח על ידי המוסד לעשות כל מיני, כן, פעולות חשאיות. ויש סיפור שפעם אחת הוא נקרא, ומרימים אליו טלפון, אומרים לו שהוא נקרא כדי להוציא פעולה מאוד מאוד חשובה, פעולה צבאית, מדינית, ביטחונית, כלל ישראלית. הוא הלך לאותה פגישה שביקשו ממנו לבוא, בשביל להוציא לפועל פעולה מדינית, ביטחונית, צבאית, כלל ישראלית.
ואחרי זה, אתם יודעים, הוא היה תלמיד של הרב צבי יהודה, יש את מה שנקרא שיחות הרב צבי יהודה, אז מי שערך את זה, של הרב צבי יהודה זה היה הבן של הרב קוק, ומי שערך את השיחות האלה זה היה הרב שלמה אבינר. והם מספרים שהרב אבינר איחר לשיעור, והוא מגיע לשיעור באיחור, ואומר לו הרב צבי יהודה, איפה היית? אומר לו הרב, אני נשלחתי למה? אני נשלחתי לפעילות ביטחונית, מבצעית, מדינית, כלל ישראלית. אז מה הרב צבי יהודה ענה לו על הדבר הזה? עוד אנחנו נראה בהמשך, אבל אנחנו בעצם מנסים להבין מה העניין הזה של הגבורה, ולמה הגשמים הם נקראים גבורות גשמים, ולמה בעצם אנחנו מדברים על גיבורים, וכשאנחנו מדברים על גיבורים, אנחנו מדברים על גיבורים שכובשים ערים, אנחנו מדברים על גיבורים שזהו גיבור הכובש, זהו גיבור, אז זה שמשון הגיבור שיודע להפיל את הבניינים, שיודע להילחם, אנחנו מספרים על רועי גדל, אנחנו מספרים על אבו קזיז, אנחנו מספרים על כל הגיבורים שנמצאים בשנה האחרונה במלחמה, שאנחנו כל כך רואים אותם גיבורים שמוכנים לתת את כל החיים שלהם, ולהילחם ולכבוש ולהתמקד במטרה, ופתאום אתה אומר לי לא, הגיבור זה המושל ברוחו. הגיבור זה מי שמושל ברוחו יותר מלוכד עיר, אז אנחנו רוצים להבין את העניין הזה של הגבורה, ואיך זה בא לידי ביטוי הגבורה, ולמה אנחנו קוראים בסוף לשמשון, שמשון הגיבור, ויש עוד נקודה שצריך לשים לב אליה, אם תראו בתפילה, אנחנו כל הזמן אומרים, כשאנחנו מתחילים מתפילת עמידה, אנחנו אומרים ברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, האל, הגדול, הגיבור והנורא. אתם תשימו לב שכל פעם לפני שאנחנו מזכירים את הגבורה, מה יהיה לנו קודם לכן? גדולה. לך השם, הגדולה והגבורה. תמיד לפני הגדולה תבוא לנו גבורה, ואנחנו רוצים להבין למה תמיד באה לפני הגדולה, מגיעה הגבורה, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה שאפשר לדבר עליה בעריכות מאוד גדולה, ואנחנו, לך השם הגדולה והגבורה, לא, אז אנחנו אומרים למה תמיד בעצם הגדולה היא מגיעה לפני הגבורה, ולמה תמיד לפני גיבור יש לנו גדול, ומה העניין של הגדולה שהיא באה בעצם לפני הגבורה, וזו נקודה שאנחנו רוצים להבין אותה, נדבר על זה בתמצות, ומתוך כך נראה פה, מי לא חדר, יפה, אתה תימני נכון? כמו לוחם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז אנחנו רק רוצים להבין את הנקודה הזאת של הגבורה. תגידו לי, אני רוצה לשאול אתכם, מי זה שהתגבר ראשון עלי אדמות? מי הראשון שהתגבר? מי הראשון שהיה גיבור שהתגבר על עצמו? יוסף היה הראשון שהתגבר? מי היה הראשון שהתגבר? אברהם אבינו, לפניו, מי היה הראשון שהתגבר? קשור לפרשה האחרונה שלנו, מי היה הראשון שהתגבר? או קשור לפרשה עכשיו, זה בכלל נראה לכם קל, נו, מה אתם אומרים? מי הראשון שהתגבר? מי הראשון שהתגבר? נוח מדורו. נוח מדורו שהיה כזה. לפני נוח. לפני אדם הראשון, מי הראשון שהתגבר? המים. ריבונו של עולם, מתי ריבונו של עולם מתגבר? ריבונו של עולם כביכול צריך להתגבר. אלא אנחנו יודעים שאחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא זה שין דלת יוד. ולמה השם שדי? מה זה העניין הזה של שין דלת יוד? מה זה העניין של שין דלת יוד? שאמר לעולם די. מה זה שאמר לעולם די? אנחנו יודעים שריבונו של עולם הוא הטוב. טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו, וריבונו של עולם רוצה להשפיע עלינו את השפע הגדול ביותר. ריבונו של עולם ברא עולם. והוא ברא עולם כדי שיוכל להשפיע מטובו הגדול בכל הרבדים של המציאות, בכל ההוויה כולה וגם במציאות החשוכה ביותר. והקדוש ברוך הוא נתבע לעשות לו דירה בתחתונים, וצריך להעריך בזה המון, אבל העיקרון שריבונו של עולם הוא מלא שפע, מלא טוב, הוא רוצה כמה שיותר להשפיע מטובו. אבל ידע הקדוש ברוך הוא שאם הוא ייתן שפע מעבר למה שהכלים מסוגלים לקבל, אם הוא ייתן שפע מעבר למה שהכלים יכולים לקבל, אז במילא הדבר הזה לא יהיה להם לטובה, אלא יהיה להם לרעה. ובעצם הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, הוא היה צריך לברוא עולם, שבו הוא משפיע מהטוב שלו, אבל הטוב שלו צריך תמיד לבוא בהתאמה למה שהעולם מסוגל לקבל. וכיוון שזה צריך תמיד לבוא בהתאמה למה שהעולם מסוגל לקבל, אז הקדוש ברוך הוא מה צריך לעשות? מה הוא צריך לעשות? הוא צריך להתגבר, ומה לעשות? לצמצם את עצמו מעבר, לצמצם את עצמו ולא לתת את כל הרצון כביכול האידיאלי הגדול העליון שהוא כל כך רוצה להשפיע, אלא לתת כלים, לתת גבולות, לתת מחיצות ולהתאים את השפע למה שהמציאות מסוגלת לקבל. ובעצם הרצון הזה לתת מצד אחד את הגודל הכי עצום שיש, ומצד שני בהתאמה לכלים זה מבקש את ההתגברות, וההתגברות היינו הצמצום לצמצם את השפע בדיוק למה שהכלים מסוגלים לקבל, כי אם אתה תיתן שפע בעבר למה שהכלים מסוגלים לקבל, זה לא יהיה שפע אלא זה יהיה מה? פשע. תמיד אני נותן את הדוגמה שהילדים שמים קורנפלקס עם חלב, אז מה קורה הרבה פעמים? מה הילדים עושים? הם שמים המון חלב עד שמה קורה לקורנפלקס? כבר אי אפשר לאכול אותו, נכון? זה הופך להיות טיסה. מה קרה? נתת שפע מעבר למה שהכלים מסוגלים לקבל, יותר מוכר, בלאווח, נכון? אכלתם פעם בלאווח. אבל יש סלט עגבניות, אבל מה עושים הילדים עם הסלט עגבניות? הם שופכים כל כך הרבה סלט עגבניות עד שמה קורה למלאווח, הופך להיות רטוב, אי אפשר לאכול אותו. נתת שפע
מעבר למה שהכלים מסוגלים לקבל, שנתת שפע מעבר למה שהכלים מסוגלים לקבל, יצרת פה קלקול ולא תיקון. וריבונו של עולם, תראו את זה אצלכם בדעת זבוגנות, תראו מה כותב הרמח"ל, והוא מה שאמרו זיכרונם לברכה שדי שאמר לעולם די, ושהשמיים היו נמתחים והולכים עד שגער בהם כמו שכתוב במדרש, והיינו כי ודאי יכול לברוא יותר בריאות ממה שברא, והבריאות עצמם יותר גדולות ממה שברא. ואם רוצה לברוא בריאותיו לפי ערך הפועל, לא היה להם שיעור כמו שאין לו שיעור לו וליכולתו, אבל ברעם לפי ערך הנפלל, דהיינו ששיער בהם המידה והתכונה הנאותה בהם לפי המכוון בהם. ונמצא שהכל פנים עיכב כביכול יכולתו הרבה, ובלתי בעלת התכלית שלא תפעל בבריאותיו כמו משהו מסוגל. למה? אלא לפי ערך הבריאות, ואומנם כדי שתהיה הטבה שלמה, וזה מה שנקרא שהרמח"ל כותב שהקדוש ברוך הוא לא רצה שלנו נמה דחיסופה. מה זה נמה דחיסופה? לחם של בושה. ולכן בעצם ריבונו של עולם ברא חוקיות במציאות שעל ידי העמל שלנו, על ידי היגיעה שלנו, על ידי ההתקדמות שלנו, אנחנו נקבל את השפע. ותשימו לב, ככל שהעולם יותר ישתכלל, ככל שהעולם יותר יתקדם, אז ממילא העולם יוכל לקבל שפע יותר גדול. ככל שהעולם יותר יתפתח, הוא יוכל לקבל שפע יותר גדול. ותמיד השפע יהיה בהתאמה למה שהכלים מסוגלים לקבל. וזה שריבונו של עולם נותן שפע בהתאמה למה שהכלים מסוגלים לקבל, זה בעצם היכולת של ריבונו של עולם לקחת את הגודל העצום ואת הרצונות העצומים הבלתי גבוליים, ועכשיו מה לעשות להם? מה לעשות? לצמצם אותם ולכוון אותם אל המקום המדויק. תראו את הרב קוק בעולת ראייה, הגבורה היא המגבלת, מצמצמת ומשימה הפרשים והבדלים בין נושא לנושא, וכבר יש לנו הגדרה מהי הגבורה. הגבורה היא היכולת להתגבר. היכולת להתגבר זה היכולת לצמצם, לקחת את הגודל האדיר ולהוריד אותו בעצם אל הפרטים הקטנים, ולדעת לצמצם אותו אל הנקודה הקטנה, ואני אסביר מה אני מתכוון, אבל רק לפני כן תראו מה זה שהקדוש ברוך הוא נותן שפע בהתאמה. האבא, זה בלבש בחינוך, מצמצם את עצמו לרמה שלו, שיבין מה שהוא אומר לו. יפה מאוד, מצוין, זה גם דוגמה טובה, אבל אני ניתן עוד כמה דוגמאות בהקשר הזה, רק לפני כן אני רוצה להיזכר אולי במה שקרה לפני שנה. אתם יודעים, מה זה שהקדוש ברוך הוא נותן שפע בהתאמה למה שהכלים מסוגלים לקבל? אתם יודעים, תארו לכם, יימח שמם וזכרם, שכל המחבלי הנוח'בה הזאת, האלו, היו מגיעים לגדר. היו מגיעים לגדר, והתצפיתנית הייתה מרימה טלפון לביבי נתניה, ואומרת לו, ביבי, תקשיב, אני עוברת פה את כל המתווכים, את כל הבלגן, יש פה מחבלים, 3,000, 4,000, 5,000 מחבלים פה על הגדר, הולך להיות פה מלחמת עולם. ביבי מרים טלפון למפקד הטייסת, מרים את כל חיל האוויר באוויר, הורגים את כל המחבלים. שאלה לי אליכם. מה היה קורה היום? איפה היינו היום? תספרו לי מה היה קורה. ממשיכים עם ההפגנות, אתה אומר, מה היה קורה היום? הם מורתעים, אם התלבדנו האם הם מורתעים, עכשיו הם בטוח, מה, אתם יודעים מה היה קורה? הם בטוח מורתעים, סינואר עם אח שמו היה חי, עכשיו נסראללה עם אח שמו היה חי, החמאס היה עומד על מכונו, החיזבאללה היו ממשיכים לחפור עוד מנהרות ועוד מנהרות ועוד נשק ועוד העברות של נשק. דהיינו, אתם יודעים, להסביר למה הקדוש ברוך הוא עושה מה שאני לא יודע להסביר. אבל אנחנו כן יכולים להגיד דבר אחד, שכשקורה לנו אירוע, כל דבר טוב שיוצא מהדבר הזה, כלול ברצון של מי? כלול ברצון של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רצה להשפיע לנו את השפע הכי גדול בעולם, אבל הרבה פעמים הכלים לא מותאמים לקבל שפע מעבר למה שמסוגלים לקבל, הם לא מותאמים. ולכן לפעמים השפע הזה יבוא בצורה של מה? הוא יבוא בצורה של דין. ואני נותן לכם דוגמה איך לראות את החסד שבדין, כי הדבר הזה, הדבר היחיד הזה, גרם לעם ישראל להבין שיש רשע שצריך למגר אותו מן העולם, שיש רשע שצריך למגר אותו, שצריך לחלות אותו מעל פני אדמה, שטוב לו וטוב לעולם שיהיה פה על פני אדמה. והרבה פעמים בשפה הרגילה והנורמלית לא הצלחנו להשכיל, לא הצלחנו להבין, הכלים לא היו מותאמים לשפע הזה. הוא כל כך רצה לתת לנו את השפע העצום הזה, אבל אנחנו ויתרנו ואנחנו יצאנו ואנחנו נתנו נשק למי שרוצה לחלות אותנו ולהרוג אותנו. ואז ממילא הדין הזה, הוא היה חלק אולי מחסד גדול שגרם לעם ישראל להבין את המטרה שלו בעולם, שגרם לעם ישראל להבין את השליחות שלו בעולם, שגרם לעם ישראל להבין שכדי לפי המוסר וטוב בעולם יש רשע שצריך למגר אותו מן העולם. והנה דוגמה לזה שיש שפע, רק השפע לפעמים הוא בא בצורה מוגבלת ומצומצמת כדי שהכלים יוכלו להכיל את השפע, כדי שהכלים יוכלו לקבל את השפע. כי אם זה היה בצורה רגילה לא הסכמנו, כי אם זה היה בצורה רגילה לא הבנו, והיה צריך שזה יבוא בצורה הזאת. אנחנו הרבה פעמים יכולים לדבר על חינוך ילדים, כמו שאמרו פה יפה מאוד. ואנחנו רוצים את הילדים הכי מחונכים בעולם והכי מושלמים בעולם, אבל בסופו של דבר הילד שלך יודע אם יש לך שבת, אם יש לך תפילה, אם יש לך אהבת התורה, אם יש לך באמת את הערכים הגדולים האלו, ואיך זה יימדד? זה יימדד ביכולת שלך להופיע את זה ביום יום, זה יימדד ביכולת שלך לקום לשחרית מנחה וערבית, זה יימדד ביכולת שלך לקבוע עיתים לתורה, זה יימדד ביכולת שלך ללכת לשיעורי תורה, וזה מה שהילד בסופו של דבר קולט, האם אבא שייך אל הקודש, אבא שייך אל תורה, אבא לא שייך אל תורה. מה שאתם עושים פה ביום יום, אנחנו עברנו אירועים גדולים ואדירים,
אנחנו עברנו את הימים הנוראים, אנחנו באים לפה אחרי ראש השנה ואחרי יום הכיפורים ואחרי שמחת תורה. בראש השנה המלכנו את הקדוש ברוך הוא עלינו, ביום הכיפורים קידשנו את עצמנו בשמחת תורה, גבורות גשמים. אתם יודעים למה הגשם נקרא גבורה? כי היכולת של הגשם אחרי כל מה שאמרנו זה מה לעשות, כתוב שאין טיפה נוגעת במה? נוגעת בחברתה, והגשם הוא יכול להיות גשם של ברכה והוא יכול להיות גשם של כללה. גשם זה שפע אדיר שמגיע מלמעלה, אבל אם הוא יגיע בבוסט מאוד גדול, מה יקרה לעולם? העולם יחרב, האדמה תחרב, האדמה תתקלקל. אז מה צריך לעשות הקדוש ברוך הוא? לתת את הגשם, אבל בהתאמה למה? למה שהאדמה מסוגלת לקבל ולהכיל, כדי שתהיה כאן צמיחה ולא יהיה כאן חורבן. כדי ליצור גשם של ברכה, חייב גבורה, כי מהי הגבורה? היכולת לצמצם את השפע בהתאמה למה שהכלים מסוגלים לקבל. היכולת להוריד את זה לפרטים בצורה הנכונה, ולכן אפילו אין טיפה נוגעת בחברתה, כי אם היא נוגעת בחברתה, אז בעצם יש פה שפע שהוא מעבר למה שאפשר לקבל, צריך לדעת לצמצם, אף אחד לא נוגע אחד לשני, גם באדמה, זה נקלט בצורה שהאדמה יכולה לקלוט את זה, שהארץ יכולה לקלוט את הדבר הזה, ברגע שזה יהיה מעבר למה שהארץ יכולה לקלוט, במילא יהיה כאן חורבן ולא יהיה כאן ברכה, ולכן הגשם נקרא גבורות גשמים, מפני שיורדים בגבורה. איך הם יורדים בגבורה? כי סוד הצמצום מופיע בירידה של הגשם. איך סוד הצמצום מופיע בירידה של הגשם? שזה חייב להיות בהתאמה למה שהכלים מסוגלים לקבל. אנחנו מתחילים להגיד בשיבה אור מוריד הגשם מתי? ביום שמחת תורה. לאחר שעברנו את הימים הגדולים ואת האירועים הגדולים, ואנחנו עוד רגע הולכים להכניס את זה לתוך החיים. היה לנו את לך השם הגדולה, היה לנו את האל הגדול, היה לנו את הגדולה הגדולה ביותר שחווינו חוויות רוחניות עצומות, אבל עכשיו, שאנחנו נכנסים פה אל החורף הארוך, שאנחנו נכנסים פה לאחר החגים, מה המטרה עכשיו? לקחת מתוך הגודל העצום הזה איזה נקודה אחת, איזה פרט אחד, ולדעת לצמצם אותו ולהצליח להופיע אותו בתוך החיים שלנו. כי אם נשאר רק עם החלומות, כי אם נשאר רק עם הגודל, אתם יודעים מה יקרה לנו בסוף? לא יישאר שום דבר. למה? כי חווית חוויה רוחנית עצומה, חווית התקרבות אלוקית עצומה, אבל לא הצלחת להוריד את זה לתוך החיים. לא הצלחת להוריד את זה לתוך חיי המעשה שלך. לא הצלחת לקחת את זה לאיזה קבלה קטנה שמשם אתה ממשיך אותה לתוך השנה, איזה לימוד תורה של 5 דקות ביום, איזה מצווה אחת שאתה לוקח על עצמך ואתה ממשיך איתה ביחד, איזה קבלה נוספת שאתה ממשיך איתה. אם לא היה את הדבר הזה, אם לא יהיה את הגבורה שתבוא לאחר הגדולה, אנחנו גם את הגדולה נפספס. כי מה שבונה את האדם באמת זה הפרטים. מה שבונה את האדם באמת זה היום יום, מה שבונה את האדם באמת זה השעה, הרגע, והשאלה עכשיו האם מתוך הגודל העצום הזה, מתוך החוויות הגדולות האלו שחווינו, האם אנחנו מצליחים לקחת איזה נקודה, איזה משהו קטן מתוך זה, לצמצם, כי מה קורה לנו? יש לנו המון חלומות עכשיו, יש לנו המון שאיפות, אנחנו רוצים להיות הכי קרובים לאלוקים, ואני רוצה ללמוד את כל התורה כולה, ואני רוצה לדעת הכל, אבל אם אתה משאר עם החלומות, ולא ירד שום דבר ליום שום שלך, לא ירד שום דבר למעשה, לא יהיה איזה צמצום מסוים, החלומות האלה יהיו כמגדל הפורח באוויר ולא יישאר מהם שום דבר בחיים שלך. איך הנפש נבנית? מהיום יום. איך הנפש נבנית? מהפרטים הקטנים. וכמו הקדוש ברוך הוא הגיבור, שידע לצמצם את עצמו, וידע בעצם בסופו של דבר להופיע את השפע בהתאמה לכלים, ולא לתת את כל השפע, גם אנחנו צריכים לקחת את הגדולה הגדולה, לקחת את הגודל העצום שחווינו בימים האלו, ולהגיד עכשיו הנה יש נקודה שאותה אני לוקח עם עצמי ולא מוותר עליה. זה יכול להיות שתי מקרא ואחד תרגום, זה יכול להיות לימוד תורה, זה יכול להיות שיעור פעם בשבוע, זה יכול להיות השיעור הזה שאתם באים אליו ומטרידים בו, וזה דבר עצום, שאתם יודעים להגיד לילדים שלכם עכשיו, אנחנו הולכים לשיעור תורה, אנחנו באים ללמוד תורה, לילדים שלכם, לנכדים שלכם, סבא, אבא נמצא, איפה הוא נמצא? נמצא בשיעור תורה, הוא פעם בשבוע, או פעמיים בשבוע הולך לשיעור תורה, ויש לו שיעור בגמרא, ויש לו לימוד יומי, והיכולת הזאת, לקחת עכשיו את הגודל, את החוויות הגדולות האלה, ולצמצם אותם, זה היכולת של הגבורה, שבאה לאחר מה? לאחר הגדולה. איך פותחת ההלכה הראשונה בשולחן ערוך? תגידו לי איך היא פותחת? השתי מילים הראשונות בשולחן ערוך. יפה מאוד, התגבר קרעי. למה בבוקר צריך להגיד לנו להתגבר? אתם יודעים למה? כי בלילה מה יש לנו? בלילה אנחנו חולמים. בלילה יש לנו חלומות. בלילה זה העולם של השאיפות. כן, אלא אם כן ראינו סרטונים כל לילה, אז אנחנו כנראה נחלום על הסרטונים שראינו. אבל אם לא ברברנו בפלאפון, אז בלילה יש לנו המון חלומות. בלילה יש לנו המון שאיפות. הלילה זה החלום, החלום זה הביטוי לגודל, החלום זה הביטוי לרצון לעלות עד לאין סוף. אבל בסוף בבוקר בא השולחן ערוך ואומר לך, מה תעשה עכשיו? התגבר קרעי, תיקח את כל החלומות האלה, ויהיה איזה משהו שתתפוס אותו, ותדע להוריד אותו למטה, ותדע להוריד אותו לתוך החיים שלך, תדע לצמצם. אברהם אבינו זה הגודל, אברהם אבינו זה כנגד הגדול, אברהם אבינו זה איש החסד, אברהם אבינו זה הגדולה הגדולה, של הכנסת אורחים, של שאיפות גדולות, של חסד, ואת הנפש אשר עשו בחרד, שמחזיר את כל העולם בתשובה, ומקרב את כולם לריבונו של עולם. יצחק מה נקרא? גבורה. במה מתבטאת הגבורה של יצחק? תגידו לי, מה יצחק עשה? מה מסופר אצלנו בתורה שיצחק עשה, פעל, אקטיבי, מה עשה?
של השקר. יצחק, לא יעקב, יצחק, מה? הלך לעקדה, אבל בעצם מי הפועל פה העיקרי בעקדה? את מי אנחנו זוכרים? ניסיון של מי אנחנו קוראים? ניסיון של אברהם. מה יצחק אבינו עשה? הגיבור הזה, הגבורה של יצחק, מה עשה יצחק? בארות. מה הוא עשה? כתוב שם, שמה הוא עשה עם הבארות? זה הדבר היחיד שכתוב לנו בתורה שיצחק עשה מעשה אקטיבי. ויחפור את הבארות אשר מה? תעזרו לי, אשר מה? אשר חפר, אביו, ידע לקרוא להם בשמות שקרא להם אבא שלו. הוא לא מחפש לחדש שום דבר. הוא לא מחפש להוסיף עוד. אתם יודעים למה הוא נקרא גיבור? כי הוא לקח את הגודל העצום של אבא שלו. ומתוך הגודל העצום הזה הוא אמר, אני ממשיך את הקו שאבא שלי יצר פה בעולם, ואת אותו שם שאבא שלי קרא, זה אני קורא, למרות שהיה לו כוחות אדירים, למרות שהיה לו רוחניות עצומה, אבל יצחק הוא גיבור. למה הוא גיבור? כי הוא יודע מה לעשות, הוא יודע לצמצם ולהמשיך את הקו של אבא שלו, ולא לחפש חידושים אחרים. וזה הגודל העצום של יצחק, ולכן הוא נקרא גיבור. כי גיבור זה הצמצום, גיבור זה לא הרחבה. גיבור זה היכולת לקחת עכשיו את הגודל העצום של אבא, ולדעת לקחת נקודה ממנה ולהמשיך איתה לתוך החיים. ויחפור את הבארות אשר חפר אביו, זה היכולת הגדולה של יצחק אבינו, שהוא נקרא הגיבור. הגיבור כי הוא יודע לצמצם, כי הוא לא מחפש לחדש חידושים, אלא אומר עכשיו מתוך הגודל העצום של אבא, אני לוקח נקודה וממשיך איתה קדימה. מתוך הימים הגדולים האלה אני יכול לדבר הרבה על זוגיות. וכולנו רוצים הוליווד, וכולנו רוצים את הזוגיות הכי יפה, אבל בסוף הזוגיות הכי יפה היא תימדד באיך אתה יודע לצמצם את זה ולפרוט את זה לתוך הפרטים של החיים שלך ביום יום, בשעה. זה יצריך ממך הרבה, זה יצריך נתינה, וזה יצריך השקעה, וזה יצריך הקשבה, וזה יצריך לפשול שרבולים ולהתחיל לשטוף כלים, זה יצריך כל כך הרבה דברים. אבל שמה תבוא הגבורה באמת, ולא ברעיונות הגדולים והחלומות הגדולים. כי שמה לא תהיה גבורה, שם יהיה חלום שהוא כל כך חשוב. השאלה עכשיו איך אתה מוריד את זה ליום יום. השאלה איך אתה מוריד את זה עכשיו לפרטים. אותו דבר גם כיבוד הורים, אנחנו יכולים לדבר מהיום ועד הלילה על כיבוד הורים. פעם ראיתי סרטון מצחיק, אני לא יודע, אי אפשר להצחיק אתכם בלי לראות את זה בפועל, אבל אם אתם תראו, אתם הייתם נקראים לצחוק על האבא על הורים וילדים שנמצאים בתוך הרכב, והילדים מתחצפים להורים, והאבא אומר, איך אתה מדבר לאמא שלך, אתה לא מתבייש, איך אתה מדבר, צריך לכבד את ההורים, ותוך כדי שהוא רב עם הילדים שלו, אומר לו, תעביר ענבים לסבתא, ואז הילד פותח את החלון, ומתברר שתוך כדי הנסיעה, איפה שמו את סבתא? שמו אותה על הגג, הסבתא נוסעת על הגג, והוא אומר לה, סבתא, את רוצה ענבים? אז איך אתה רוצה שהילד שלך יכבד אותך, ששמת את אמא שלך על הגג? בסוף, זה הפרטים, בסוף זה היום-יום, בסוף זה איך שאתה מתייחס להורים שלך. הילדים שלך יש להם קליטה עצומה, והם קולטים מה זה כיבוד הורים. הם קולטים איך מדברים בבית על האבא והאבא, על החם והחמה. נכון, איך אמרתי אתמול באיזשהו, שאלתי, שאתה רואה את אשתך על מה אתה חושב, אז מישהו אמר לי על חמותך. אז זה השאלה. והשאלה עכשיו, מה אתה חושב על חמותך? וזה שאלה ענקית של איך בעצם אתה מצליח לפרוט את זה ביום-יום. אמרתי, איך אתם לענות משהו אחר? אתה רואה את אשתך, אתה רואה ישראכרט, למה נשאר לקחת את זה לחמותך? אז בעצם השאלה איך אנחנו פורטים את זה בתוך החיים שלנו. בואו נראה רמב"ם מאוד מעניין, שהרמב"ם הזה יעצים לנו נקודה. תסתכלו בסוף העמוד. ספר המצוות לרמב"ם, מצוות לא תעשה והמצווה נ"ח. איש שהזהירנו מלירה מן הכופרים בעת המלחמה, ושלא נברח מפניהם. תראו מה זה, איסור לא תערוץ מפניהם, אבל חובה עלינו להתגבר ולעמוד ולהתחזק כנגד העם האחר. וכל מי שעסוק אחור ויברח, עבר הלא תעשה ואומרו יתעלה לא תערוץ מפניהם. ונכפלה הזרה ואמר לו תראו, כי נכפל הציווי בזה העניין הרבה, כלומר שלא יברחו ושלא ישובו לאחור בעת המלחמה, כי בעניין זה אפשר לקיים אמונת האמת. ותראו לדעת הרמב"ם, אם חזרת אחורה, כנראה הוא מחפש משהו מעשי, הרמב"ם אומר אם חזרת אחורה במלחמה, אתה עובר על לא תערוץ מפניהם. אתם יודעים, להסתכל על הלוחמים שלנו, זה בלתי נתפס. זה נשמע הלכה, שעוד רגע אני באמת אשאל, איך הרמב"ם יכול לבקש בקשה כזאת? לא לפחד בשעת המלחמה, איך אפשר לבקש דבר כזה בכלל? אבל יותר מזה, הפלא הגדול שאני רואה את הרמב"ם הזה, ואני רואה את החיילים שלנו, לא אחד, לא שתיים, לא שלושה, לא ארבעה, אני רואה אלפים, שהם מתחבאים להם במנהרות שם, שהם בורחים, שסינואר יימח שמו וזכרו מה שהוא עשה לפני שהתחיל הטבח, זה רק לדאוג איך הוא יוצא חי, איך הוא בורח מצבא הגנה לישראל. ומה החיילים שלנו עושים? המפקדים נמצאים ראשונים במלחמה, המפקדים שולחים את עצמם ראשונים למלחמה, החיילים שלנו רק דוהרים קדימה, זה בלתי נתפס הדבר הזה, אי אפשר, אני לא מצליח להכיל את זה. אני זוכר בתחילת המלחמה, הראו איזה סרטון של איזה חייל, שנמצא בתוך איזה בית בעזה, והוא מתמודד מול איזה שני מחבלים, ואתה רואה איך הבן אדם דוהר קדימה, אני לא יודע אם ראיתם את הסרטון הזה, דוהר קדימה, ומצליח להוריד מחבל אחד, והוא נפגע ביד, והוא ממשיך, והוא לא מוותר, הבן אדם לא מוותר עד שהוא מחסל את שני המחבלים, כזאת תעוזה, זה בלתי נתפס הדבר הזה, אבל זה לא אחד הזה שראינו את הסרטון שלו, זה אלפים כאלו, אלפים, שדבקים במשימה. אבל בואו תראו את הרמב"ם הבא, כי הוא צריך להבין אותו. אומר הרמב"ם בהלכות מלכים פרק ז', מהאיש הירח עליו כמשמעו, שאין בליבו כוח לעמוד בקשרי המלחמה. תראו מה הוא כותב עכשיו הרמב"ם, זה הלכה ברמב"ם, שהרמב"ם אומר חייל בעם ישראל שנלחם, ככה צריך להיראות,
ככה הוא צריך להיראות, יישען על מקווה ישראל למשה בצרה, וידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה, מלחמה זה מלחמת השם, וישים נפשו בכפו, אומר הרמב"ם, ולא יירא ולא יפחד ולא יחשוב, לא באשתו ולא בבניו, אלא ימחה זיכרונם מליבו, תראו מה כותב הרמב"ם, ויפנה מכל דבר למלחמה, וכל המתחיל לחשוב ולהרב במלחמה, הוא מביא לעצמו, עובר בלא תעשה, זה איסור לא תעשה, שנאמר על ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תרצו מפניהם, ולא עוד אלא שכל בני ישראל תלויים בצווארו, ואם לא ניצח ולא עשה מלחמה בכל ליבו ובכל נפשו, הרי זה כמי ששפך דמי הכל. אני עכשיו נזכר שאני רואה שכתוב כאן שכל בני ישראל תלויים בצווארו, אני זוכר שבמבצע צוק איתן היה סיפור על איזה רב צבאי אחד שבא לחזק את החיילים לפני הכניסה לעזה, והוא רואה שם איזה חייל בוכה, מה זה בוכה, החייל הזה לא מפסיק לבכות. בא הרב צבאי הזה, אומר למפקד, תקשיב אחי, הוא מחליש פה את כולם, קח אותו, תעיף אותו מפה, הוא לא מפסיק לבכות, הוא לא מפחד, תוציא אותו מפה. הוא אומר לו, לא, אתה לא יודע למה בוכה. אומר לו, למה הוא בוכה? כי אמרנו לו עכשיו שהוא לא נכנס לעזה, אז הוא בוכה. הוא בוכה כי לא נתנו לו להיכנס. על זה החייל בוכה. ההפך הגמור מה שכתוב כאן, אבל תראו מה זה החיילים שלנו, אלא שכל בני ישראל תלויים בצווארו. ואם לא ניצח ולא עשה מלחמה בכל ליבו ובכל נפשו, הרי זה כמי ששפך דמי הכל, שנאמר ולא ימס את לבב אחיו כלבבו. והרי מפורש בקבלה, ארור עושה מלאכת השם רמייה, וארור מונע חרבו מדם, ותראו עכשיו מה כותב הרמב"ם, תהפכו את הדף. וכל הנלחם בכל ליבו בלא פחד, ותהיה כוונתו לקדש את השם בלבד, מובטח לו שלא יימצא נזק ולא תגיעהו רעה. הרמב"ם מבטיח, איך הרמב"ם יודע להגיד שמי שילחם בצורה הזאת, לא יאונה לו כל רע, איך הרמב"ם יודע להגיד את זה? ויבנה לו בית נכון בישראל, ויזכה לו ולמניו עד עולם, ויזכה לך לעולם הבא שלמה, כי עשו יעשה השם לאדוני בית נאמן, כי מלחמות השם אדוני נלחם ורעה לו תימצא בך, והייתה נפש אדוני צורה בצורה חיים את השם אלוקיך. ובעצם צריך להבין מה קורה כאן, ואיך הרמב"ם יודע להבטיח לנו, שאנחנו לא נפסיד במלחמה אם אנחנו נלחם בצורה הזאת. אתם יודעים, זה בלתי נתפס. יש חייל אחד שקראו לו אלישע לוינשטיין, חייל מילואים, השם ייקום דמו, אשתו קוראים לה הדס לוינשטיין. אם נתחיל לספר עליה, לא ייגמר, אבל יכול להיות שאתם גם מכירים אותה, ושמעתם כל מיני רעיונות איתה, בלתי נתפס האישה הצדיקה הגדולה והקדושה הזאת. אבל היא מספרת שבעלה לפני שהוא נכנס לעזה, היא אומרת לו בטלפון, תבינו מה אשתו אומרת לו בטלפון, ימחה זכר אשתו ובניו, ימחה זכר אשתו ובניו, היא אומרת כל רגע, היא חוזרת לבעלה, ימחה זכר אשתו ובניו, כי את מלחמת השם אתה עכשיו עושה. זאת האישה הקדושה הזאת. בלתי נתפס איזה סיפורים מספרת, וכמה היא מודה לאלוקים על כל מה שהיה לה. היא אומרת, זכיתי, שגידלתי 6 ילדים, זכיתי שיש לי 6 אלישע בבית, זכיתי לחיות עם בעלי 13 שנה, היא אומרת שכל לילה לפני שהם היו הולכים לישון, היה אומר לה, תודה שהתחתנת איתי, והייתה אומרת לו, תודה שהתחתנת איתי. היא אומרת, שאלו אותי מה אני רוצה לעשות לעילוי נשמתו. אמרתי להם, בעלי היה צדיק, עושה חסדים כל היום וכל הלילה, בעלי לא היה מפסיק ללמוד תורה. אתם יודעים, הוא היה עובד בהייטק, ותמיד היו מספרים עליו שהוא היה קובע עיתים להייטק, כי בעיקר מה שהוא היה עושה, זה ללמוד תורה, זה מה שהיה עושה. הוא למד בישיבת ירוחם, הוא בוגר ישיבת ירוחם, והיו כמה בוגרים של ישיבת ירוחם שנהרגו במלחמה, ואמרו שהם יכולים להקים ישיבה. אבל אחרי שהוא נהרג, אז הראש ישיבה של ישיבת ירוחם אמר, עכשיו גם יש להם בשמיים ראש ישיבה. זה היה הבן אדם, והיא אומרת, שאלו אותי, שהבן של הרב גם נפגע שם, לא? לא, של מצפה רמון כנראה. והיא אומרת, שאלו אותי, מה לעשות אם נשמתו? אומרת, בעלי לא הפסיק לעשות חסדים, בעלי לא הפסיק ללמוד תורה, בעלי כל הזמן לא עזב את הרמב"ם היומי, בעלי מת על קידוש השם. מה אתם עוד יכולים לעשות לעילוי נשמתו? מה? היא אומרת, אני זכיתי לחבז את הגרביים של מי שישב ולמד תורה. זאת האישה הזאת, ורגע לפני שבא נכנס לעזה, היא אומרת, הייתי משחקת בין שמיים לארץ, ואני אומרת לה, אני אוהבת אותך, אבל ימחה זכר אשתו ובניו, ימחה זכר אשתו ובניו, זה מה שהאישה הייתה אומרת. ובעצם מה הרמב"ם רוצה להגיד כאן, ואיך הרמב"ם יודע להגיד שככה אנחנו לא נפסיד? אתם יודעים, הדברים של הרמב"ם זה פילי פלאות, כי באמת הרמב"ם צודק. אם תשימו לב, עם ישראל, תמיד שזה היה גם מעטים מול רבים בכל המלחמות שלנו. מה קרה בכל המלחמות שלנו? בכל המלחמות שלנו ניצחנו, אבל איך הרמב"ם יודע להגיד, ותראו מה זה ההלכה הזאת ברמב"ם, כי ההלכה אדירה, שהיא סוד הגבורה ההלכה הזאת. ולמה היא סוד הגבורה? אתם יודעים, רוצים עכשיו לפתח, או שכבר פיתחו, אני לא יודע, או שזה נמצא בפיתוח, לייזר, קרן לייזר, שהלייזר הזה יוכל מה לעשות, נקודת אור שהיא תוכל בעצם מה לעשות, לפוצץ את כל הטילים, עוד שהטיל נמצא איפה? בשטח של האוהב. איך זה עובד? איך זה נקודת אור? איך נקודה קטנה של לייזר יכולה בעצם לפוצץ טיל? אלא בעצם זה סוד הצמצום. ולמה זה סוד הצמצום? כי זה היכולת לקחת המון אנרגיה, לקחת המון חשמל ולרכז אותו במקום אחד, ושאתה מרכז אותו במקום אחד זה מקבל כל כך עוצמה, כזאת חזקה שזה יכול אפילו במרחק של קילומטרים ואלפי קילומטרים, מה לעשות עכשיו? מה לעשות?
לפוצץ טילים. איך זה יכול לעשות את זה? כי הצלחת לרכז במקום אחד כוח אנרגיה עצום, כי הצלחת לרכז במקום אחד כוח חשמל עצום, ושהנקודה הזאת תוספת אליה מצבור גדול של חשמל ואנרגיה מאוד מאוד גדולה, זה יכול ברמה כזאת של לפוצץ טילים, זה מקבל כל כך כוח. אומר הרמב"ם, אם אתה רוצה לנצח את המלחמה, אתה צריך להיות מה? אתם יודעים מה אתה צריך להיות? אתה צריך להיות ממוקד, ולכן אומר הרמב"ם, מה בן אדם במלחמה צריך לעשות? ימחה זכר אשתו ובניו, הוא לא הולך הנה והנה, הוא לא חושב גם על זה וגם על זה וגם על זה, שאנחנו מפוזרים, אנחנו חושבים כל כך הרבה דברים, אנחנו לא יכולים להיות גיבורים, אומר הרמב"ם, כי הגיבור זה היכולת לקחת את הגודל, הגיבור זה היכולת לקחת את המחשבות הגדולות, ועכשיו להתמקד במטרה, ואומר הרמב"ם, אם אתה תהיה ממוקד, והמיקוד העליון ביותר והגדול ביותר, שאתה יודע שאתה נלחם על ייחוד שמו של הקדוש ברוך הוא, ואם בזה אתה נלחם, ולא מתעסק בשום דבר אחר, אומר הרמב"ם, ודאי לי שמה יקרה? אתה תנצח את המלחמה הזאת. ודאי לי שאתה לא תשוב אחורה. למה? כי הצלחת לצמצם את עצמך לנקודה מסוימת, בדיוק כמו אותה קרן לייזר. הצלחת לקחת את כל כוחות נפשך, ולרכז אותם בדבר אחד. כשאתה מצליח לקחת את כל כוחות הנפש, ולרכז אותם בדבר אחד, אומר הרמב"ם, אני יודע שאתה מנצח את המלחמה הזאת. למה? כי יש לך את יכולת הצמצום, כי יש לך את כוח הצמצום. ותשימו לב חברים, זה בלתי נתפס, בכל המלחמות שלנו, עם ישראל באמת הצליח לנצח. ההם מתחבאים כמו עכברים, האלה בורחים, ועם ישראל מצליח לדור קדימה ולנצח. אומר הרמב"ם, סוד ההצלחה שלנו זה סוד המיקוד שלנו. סוד ההצלחה שלנו שאנחנו עם, שגם אם זרקנו את הכיפה, אנחנו מבינים שהמלחמה שלנו זה הליכוד שמו של הקדוש ברוך הוא. שאנחנו בעצם מביאים תואר לעולם, ברכה לעולם, טוב לעולם, אידיאל לעולם, חסד לעולם, וההתמקדות שלנו בדבר הזה. שאנחנו מבינים שיש פה רשע שאנחנו צריכים לחסל אותו מן העולם, זה הדבר שגורם לעם ישראל לנצח. מחשבות אחרות לא גורמות לנו לנצח, אבל כשאנחנו ממוקדים במטרה כזאת זה גורם לנצח. היה קטעים שעם ישראל הפסיד. אתם יודעים מתי עם ישראל הפסיד במלחמה? אתם יודעים מתי הפסדנו? יפה מאוד. בואו ניתן לזה כלל, בואו ניתן לזה הגדרה, גם שיצאנו לגלות הפסדנו במלחמה נגד הרומאים, וגם לפני כן הפסדנו. אתם יודעים מתי הפסדנו? שהיינו עסוקים בעבודה זרה, שלא הבנו על מה אנחנו נלחמים, שלא הצלחנו להתמקד במלחמה, במיקוד מסוים, שהליכוד שמו הוא עושה מלחמה, ברגע שאיבדנו את זה, הפסדנו את המלחמות. אבל ברגע שעם ישראל נאמן לשליחות שלו, ברגע שעם ישראל נאמן לעצמו, חברים, תסתכלו על זה, זה בלתי נתפס, ניצחנו בכל המלחמות, כל המלחמות ניצחנו, זה לא הגיוני. המעטים מול רבים, אלה שתגרו להם חלשים מול גיבורים, למה? מאיפה בא הניצחון? הניצחון בא מיכולת הצמצום, הניצחון בא מיכולת המיקוד, למקד את עצמנו בנקודה מסוימת, למקד את עצמנו בדבר אחד, וכאשר אנחנו ממוקדים במטרה העליונה שלנו, אז אנחנו גם צריכים לנצח, ודברי הרמב"ם האלה, לפני שכתב לפני 1000 שנה, אנחנו רואים איך הם מתקיימים בימינו אנו, רגע, שעה, שעם ישראל מבין את השליחות הגדולה שלו. אם חזר אשתו ובניו, אני זוכר שהיה לנו לוחם, חבר במחלקה, אני אז לא הייתי איתם, מלחמת לבנון השנייה, היה צדיק גדול, קוראים לו יוני אנקונינה, גדל בנתניה, השם יקום דמו, למד בישיבת קרני שומרון, ואני זוכר רק במשפט אחד, שהיה קטע בלבנון, שהסכימו להם להכניס את הפלאפונים לתוך לבנון, במלחמת לבנון השנייה, ועומד שם הילד הזה, בין ה-20, בין ה-19, וצועק להם חברים, אבל הרמב"ם כתב, ימחה זכר אשתו ובניו, איך אנחנו יכולים להכניס? אז מה אם המפקד הסכים? איך אנחנו יכולים להכניס פלאפונים עכשיו? אסור לך להתמקד בשום דבר, על ייחוד השם, הוא עושה מלחמה, החייל הקדוש הזה, היה יחיד במחלקה, באמת שנהרג שם במלחמה, וזה ממש היה נראה כאילו שהצדיק הגדול הזה זה כפרה על מחלקה שלמה. אבל ראית מה זה בן אדם שכל כולו שואף את מה שהרמב"ם בעצם מבקש, להיות ממוקד במטרה, להיות ממוקד במלחמה, להיות ממוקד שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה. אם אני אחזור בקצרה לגיבורים שדיברנו עליהם, ושאלנו רגע, רואיקלן לא נקרא גיבור, רגע לאבו קסיס לא נקראת גיבורה, איפה שמשון הגיבור, איפה דוד המלך, שאנחנו כל הזמן התלהבנו מהלוקי דיר. חז"ל רוצים ללמד אותנו נקודה אדירה. חז"ל רוצים ללמד אותנו שהגיבורים הגדולים האלו הפכו להיות גיבורים, לא מהמעשה ההירואי היחיד הזה, אלא המעשה ההירואי היחיד הזה זה בעצם ביטוי, אתם יודעים ביטוי למה? ביטוי לאיך האנשים האלה היו יום, שעה, רגע. האנשים האלה הם היו בעלי גבורה, לא עכשיו הם היו בעלי גבורה, הם היו בעלי גבורה בכל שנייה בחיים שלהם, בכל דקה בחיים שלהם, בכל רגע בחיים שלהם, הם היו אנשים שידעו לצמצם את עצמם ולהוריד את זה ולפרט את זה לתוך החיים, בתוך היום שלהם, בתוך הפרטים הקטנים של החיים. ושאדם מצליח להיות ממוקד בכל חייו, בסוף הוא יצליח גם להיות ממוקד בלקפוץ על הרימון. רועי קליין, זה תוצאה של חיים שלמים. אתם יודעים מה אמרה אמא שלו בהלוויה? אמא שלו אמרה בהלוויה, אני אשמה שקפצת על הרימון. ולמה אני אשמה? אתם יודעים מה היא אמרה? כי לזה גידלתי אותך כל החיים. היא אומרת, בבית שלו הוא שמע עם ישראל, בבית שלו הוא שמע כלל ישראל, בבית שלו הוא שמע אהבת ישראל, אז זה תוצאה של כלל ישראל, עם ישראל ואהבת ישראל.
רועי קליין קופץ על רימון, אין לך זמן לחשוב, זה תוצאה של חיים שלמים. אומרים חז"ל, גדול המושל ברוחו מלוכד עיר, כי מי שמושל ברוחו, אין לנו ספק שבסוף הוא ילכוד עיר, כי יתקיימו בדברי הרמב"ם, אבל כדי להיות אחד כזה, מלא אמביציות, שלא חוזר אחורה, שלא נסוג אחורה, זה מתחיל מזה שאתה יום יום יודע למקד את עצמך, ולמקד את עצמך, ולמקד את עצמך, ולבנות את החיים הפרטיים שלך, בכל פרט ופרט. זה בן אדם שיודע להתגבר בבית עם אשתו, זה בן אדם שיודע להתגבר עם הילדים שלו, זה בן אדם שיודע לעבוד על היום יום שלו, בן אדם כזה בסוף יוצא גיבור כל כך גדול. כל הדמויות הגדולות שאנחנו מדברים על הגבורה שלהם, זה לא מצד אותה גבורה הירואית, זה מצד היום יום שלהם. אלה אבוקסיס שסיפרתי עליה, זאת ילדה שכל חייה התמסרה לנתינה ולהשקעה, אז בסוף מגיעה התוצאה הזאת. ולכן אנחנו לא מתלהבים מהמעשה הרגעי, אנחנו מתלהבים מהחיים השלמים שהובילו למעשה הרגעי. אז אני אתן לכם עוד דוגמה, יש לי פה דברי הספד שבטח אולי יצא לכם לראות. היה את הרב אטינגר שנהרג לפני 5 שנים בפיגוע, והבן שלו עכשיו גם נהרג במלחמה. הראל אטינגר והאימא הקדושה והטהורה שלהם נפל בקרב בדרום לבנון ב-8 תשרי תשפ"א. ויש פה דברי הספד של האימא, אני לא אקרא את כל דברי הספד, אני קורא לכם את הדברים בסוף. אבל תראו מה היא אומרת. ריבונו של עולם, אין לי שאלות. אני מאמינה באמונה שלמה שהכל לטובה. היא איבדה את בעלה לפני 5 שנים בפיגוע, ועכשיו מאבדת את הבן שלה, ותראו איזה שפה, תראו איזה עוצמה, תראו מה זה הקדושים האלו. ריבונו של עולם, אין לי שאלות, אני מאמינה באמונה שלמה שהכל לטובה. אני מחזירה לך את הנשמה הטהורה שהענקת לאחיעד ולי לפני 23 שנה. אני מחזירה לך את הילד שלי שהפקדת בידי. השתדלתי לגדלו לחיותו באהבה ובשמחה ככל שידעתי. אבל אני מבקשת ממך ריבונו של עולם, גאולה בחסד, גאולה ברחמים, גאולה בחסד, גאולה במתיקות, שנזכה להרגיש ולראות את רחמך בתור אמא של אחד מגיבורי ישראל. תראו מה האישה הזאת כותבת, אני רוצה להודות לממשלת ישראל, לחיילי צה"ל ולכוחות הביטחון, המשיכו לעשות חיל ולהושיע את ישראל מיד צה"ל, ויהיה השם בעזרכם בכל פעולכם. תראו מה זה מיקוד, מה זה שליחות, מה זה הבנת המטרה, ומה זה לגדל ילדים כאלו לעם ישראל, כי זאת האמא, אז מה זה הבן? אז ברור שהבן זה תוצאה של גודל, ברור שהבן זה תוצאה של לחימה, ברור שבגלל ילדים כאלו עם ישראל מנצח, כי תראו מה זה ההורים שלהם. בתור אמא של אחד מגיבורי ישראל וכו'. ולכוחות הביטחון, המשיכו לעשות חיל ולהושיע את ישראל מהצער, ויהיה השם בעזרכם בכל פעולכם. נוח על משכבך בשלום הראל בני אהובי, ותהי נשמתך צרורה בצרור החיים, השם עוז לעמו ייתן. אבא אחיעד מוזמן להגביל פני בנך, בלתי נתפס. מה האמא הזאת כותבת, וזה תוצאה של חיים שלמים, זה לא הרגע המסוים הזה, זה תוצאה של חיים שלמים. אני רוצה אפילו להקריא לכם עוד משהו, שמעתם על הספר כף הפה שחר? כתב אותה הרב סבתו, וואי, הזמן טס לנו, אמרתי לכם שאנחנו נגיע לעוד נקודות, אני כאילו רץ, אבל בסוף הזמן עדיין גם רץ. תראו, יש קטע מאוד אדיר, שהייתי רוצה להקריא לכם פה, להבין מה זה הגבורה הגדולה. אתם יודעים, זה סיפור על העירת שמיים, העירת השמיים הזאת שאנחנו לא מכירים אותה בחיים הלחוצים שלנו. סיפור פה על אחד בשם עזרא סימנטוב, שמשכים ומעריב, מגיע לבית הכנסת, יוצא לעבוד, נושא ונותן באמונה, ועל אהבת התורה שלו והתשוקה שלו למצוות. ותראו עכשיו מה, הסיפור פה מספר שיום אחד הוא ישב בדרשת החכם, והחכם בדרשה דיבר על התפילין של רבנו תם, וכמה חשיבות יש לתפילין של רבנו תם, ועזרא סימנטוב שומע על מצווה, והוא אוהב את המצוות, אז מה עשה? הלך קנה תפילין של רבנו תם, ותוך כדי שהוא מניח את התפילין של רבנו תם, רואה אותו אחד האברכים, ואומר לו אותו אברך, בא אליו אותו אברך, אמר לו עזרא, אני ממש מכניס אתכם לאמצע, אבל בואו נראה טיפה של מה זה, בא אליו אותו אברך, אמר לו עזרא, יודע אני בך שאדם כשר אתה, למה חלצת תפילין של רש"י והנחת תפילין של רבנו תם? שלא כהוגן עשית. תמה עזרא ואמר לו, כך שמעתי מהחכם בדרשה של שבת. אמר לו אברך בקפדה, אין אני יודע מי החכם שדרש, ואין אני יודע מה דרש, אבל דע לך שלא כהוגן עשית. ואין למדים הלכות מן הדרשנים, אם קרית לו שנית, ואם שנית לו שילשת, ואם שילשת לו פרשו לך, ופירוש התורה לא ניתן לעמי הארץ אלא לתלמידי חכמים. תראו מה אותו אברך אומר לו. ובכלל דע לך, שמצוות התורה לא ניתנו שיתענג האדם עליהם וימצא בהם נחת ומרגוע לנפשו, אלא לעול על צוואריהם של ישראל ניתנו שיקיימו אותם כמשפטן, כעבד לפני המלך. דע לך שעל פי דין אין סתם אדם רשאי להניח תפילין של רבנו תם, ככה שרנוך כותב. למרות שהרב עובדיה לא כותב ככה, אבל דע לך שעל פי דין אין סתם אדם רשאי להניח תפילין של רבנו תם, אלא מי שתיקן אבו נעורים ומפורסם בחסידותו. סיים אותו אברך את דבריו והלך לו. אותו אברך רבי משה דוד היה, ועזרא סימנטוב שומע את הדברים של האברך, ולא ידע מה יעשה. דברים שאמר לו אותו אברך דקרו אותו בליבו, מחשבתו נבוכה ורעיונותיו תמו. בכל ליבו חפץ היה להניח תפילין של רבנו תם,
ואף קיבל עליו כבר להניח אותם, ולא אמר בני נדר. אבל איך יוכל לומר, הרי השולחן ערוך כותב, ואותו אברך אמר לו, שמי יכול להניח תפילין של רבנו תם, רק מי שמה? רק מי שמפורסם בחסידותו. ואיך יוכל שיאמר על עצמו שהוא מפורסם בחסידות? אדם פשוט הוא מעשיו פשוטים, הוא התחיל לערער במעשים שלו, האם אפשר להגיד עליו שהוא מפורסם בחסידות, הוא אדם פשוט. עכשיו תראו מה הוא מערער על עצמו, מה הוא עושה. בדק כל מעשה ומעשה שלו משנאור משנתו, הוא מודה על שמקבל את נשמתו הטהורה, ועד שישכב על מיטתו, מתוודע על העוונות שעשה אותו יום, הוא מפקיד אותה ביד בורו, ולא מצא בכל יום איזה מעשה שיוכל לומר עליו שהוא מעשה של חסידות, מתפלל לו בכוונה בהנץ הבא, כי שר יחידי הקהל בבית הכנסת זהורי חמה, קובע עיתים לתורה, לומד חוק לישראל אחר התפילה כמנהג רוב אנשי אותו מניין, יוצא למלאכתו, נושא ונותן באמונה, מפרנס את משפחתו בכבוד כדרך העולם, אוהב את אשתו כגופו, ומכבדה יותר מגופו כמו שאורו חכמים, שמח במצוות, ומדקדק בהן ככל ישראל הכשרים, לא רגל על לשונו, לא עשה לרעהו רעה, צדקה נותנו כפי מידתו, מפייס את האומללים בדברים, שמח ומשמח בהכנסת כלה יתומה, גומל חסד של אמת עם עת מצווה, הולך לשמוע את דרשת החכם בשבת, מצפה תמיד לשעתן של ישראל שתבוא, וכן על זה הדרך הוא נוהג, אבל כך נוהג כל אדם בישראל. ואיך יוכל לומר על עצמו שמפורסם הוא בחסידות, ולא יודע שכל ימיו הוא בהרהורי תשובה, מי יודע מרד נפשו ממעשה משובת נעוריו שעומד לנגדו ולא מש ממנו, מי יודע מתי יזכה לתקן, ולא ידע עזרא מה לעשות עד שהוא בא לרב, ושאל אותו מה לעשות, אמר לו הרב, המשך במנהגך, עזרא סימן טוב, הוא לא יודע להגיד אם הוא מפורסם בחסידות, מה הוא עושה? עושה את מה שכולם עושים, נושא ונותן באמונם, מדבר בכבוד לאשתו, אוהב אותה יותר מגופו, מכבדה יותר מגופו, הוא קם לנץ, הוא מתפלל בכוונה, הוא כל היום עסוק בתשובה, אבל הוא לא יודע אם הוא מפורסם בחסידות. עזרא סימן טוב זה הגיבור. עזרא סימן טוב זה הגיבור הגדול, כי תוצאה של הגיבורים שאנחנו שומעים את הסיפורים המופלאים האלה, זה עזרא סימן טוב. הגבורה לא חייבת להימדד דווקא במעשה הירואי, הגבורה יכולה להתמקד ביום יום ולהתבטא ביום יום, ביכולת שלנו לקחת את המחשבות הגדולות, ולצמצם אותם ולהוריד אותם ממש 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 לתוך פרטי החיים שלנו. כותב הרב קוק בספר מוסר אביך שהגבורה... אתה כועס על האברך הזה? האברך הזה לא, השולחן ערוך באמת כותב שדווקא מי שמפורסם בחסידות, אל תדאג, אתה יכול להניח תפילין של רבנו תם, המשך במנהגך. האברך הזה לא, השולחן ערוך כותב שמי שמפורסם בחסידות, האם האברך הזה טעה? ברור שהוא טעה, כי עזרא סימן טוב נראה אדם פשוט, אבל הוא רק נראה אדם פשוט, כי הלוואי על כולנו להיות פשוטים, כמו עזרא סימן טוב. עזרא סימן טוב הוא גם חסיד, אבל גם אם הוא לא חסיד, שיטת הרב עובדיה, שכולם יכולים להניח תפילין של רבנו תם, הדברים הם ארוכים, לא ניכנס לזה, אני רק אומר שזה נקודה מאוד מאוד חשובה, שזה נקודה מאוד חשובה, שהרבה פעמים אנחנו מחפשים את הדברים ההירואיים, אותו אברך, הוא חיפש לראות מישהו שכל העולם מדבר עליו, לא, אבל האדם הזה, היום יום שלו, הלוואי על כולנו להיות גיבורים, כמו עזרא סימן טוב. אתם יודעים, כדי שנוכל להוריד את זה למעשה, אני רוצה לדון, אתם יודעים מה, כיוון שאנחנו קוראים לפרשת נוח, אני יותר אעשה את זה מהצד של פרשת נוח, ולראות נקודה מאוד חשובה. אתם יודעים, נוח, כתוב בואו אני אקריא לכם את הפסוקים, איפה יש לנו פה ספר בראשית, מהר? יש פה... טוב, אני יותר אגע בנקודה מפרשת בראשית, כי היא מאוד קרובה למה שאנחנו מדברים. אתם יודעים, בפרשת בראשית, פרשה עצומה בנושאים, ואנחנו פוגשים את חטא הלבנה, אנחנו פוגשים את חטא האדם הראשון, אבל רש"י בשם חז"ל, רומז לנו שיש חטא קודם. ביום השלישי לבריאה, כתוב ביום השלישי לבריאה, ויאמר אלוהים, תדשא הארץ דשא עשב מזריע זרע, עץ פרי עושה פרי למינו אשר זרעו בו על הארץ, ויחי. הקדוש ברוך הוא מבקש להוציא כל מיני דשאים, ואז הוא מבקש מהאדמה להוציא עץ פרי עושה פרי. לכאורה, יש כאן מילה מיותרת, למה זה עץ פרי עושה פרי? היה צריך להיות כתוב מה? רגע, אז עוד שנייה רק. היה צריך להיות כתוב מה? עץ עושה פרי. והאמת שאם נסתכל על מה האדמה מוציאה, אז כתוב, ותוצא הארץ דשא עשב מזריע זרע למינו, ועץ מה? עץ עושה פרי. זה מה שכתוב, עץ עושה פרי, זה מאוד נורמלי, עץ עושה פירות. אז מה זה שהקדוש ברוך הוא אומר שהאדמה תוציא עץ פרי עושה פרי? אז כמו שאתה אומר יפה מאוד. אומר רש"י בשם חז"ל שהיה כאן את החטא הקדמון כביכול, של חטא הארץ, של ההחמצה של האדמה. כי הקדוש ברוך הוא ביקש מהאדמה להוציא עץ פרי עושה פרי, דהיינו עץ שטעם הפרי נמצא גם איפה? בטעם העץ. שטעם העץ כטעם הפרי, עץ פרי עושה פרי, שגם בעץ, בגזע אפילו נוכל לטעום את מה? בטעם הפרי.
אבל הארץ החמיצה. הארץ כביכול ביסוד של הבריאה לא הצליחה להוציא עץ פרי עושה פרי, אלא הארץ הוציאה מה? עץ עושה פרי. בטעם הפרי אתה תטעם את טעם הפרי, אבל בטעם העץ לא טעמים את טעם הפרי, ובעצם יש כאן כביכול את ההחטאה של הארץ. אבל אנחנו צריכים להבין, מה השורש של הדברים, חברים? ואם התכנסנו לכאן היום רק בשביל זה, דיינו, תקשיבו טוב, כי זה חשוב ביותר וקשור גם למה שדיברנו. אומר הרב קוק נקודה אדירה, העץ הוא בעצם האמצעי שדרכו אנחנו מגיעים למטרה. שאתה נוטע שתיל באדמה, יש אמצעי ויש מטרה. המטרה שלך זה הפירות. אבל בעצם האמצעי כדי להגיע אל הפירות, מה האמצעי כדי להגיע אל הפירות? העץ. עכשיו השאלה הגדולה, האם אתה רואה גם את הערך באמצעי, או שאתה רואה ערך רק במטרה? וזה נקודה אדירה ביותר. האדמה לא ראתה ערך בעץ. האדמה לא הצליחה לראות את הערך באמצעי. האדמה לא הצליחה לראות את הערך שבתהליך. האדמה חיפשה רק את מה? את הפרי. היא יודעת איך לראות את טעם הפרי בפרי. אבל היא לא יכולה לראות את טעם הפרי איפה? בעץ. דהיינו, היא לא יכולה לראות את הערך שבאמצעי שמוביל אל המטרה. חברים, בכל החיים שלנו יש לנו מטרות. אבל בחיים שלנו יש לנו מטרות, וכל הזמן למטרות האלו יש מה? תעזרו לי, מה יש? יש אמצעים להגיע לאותן מטרות. ובאמת שרוב החיים שלנו אנחנו מתעסקים עם האמצעים ולא עם המטרות. המטרה זה הסוף, המטרה זה הנקודה הסופית, אבל כדי להגיע לנקודה הסופית יש תהליך, יש אמצעי בדרך. והשאלה, האם אנחנו רואים את הערך שבדרך, האם אנחנו רואים את הערך שבאמצעי, או מחפשים רק להסתכל על המטרה, ולא שמים לב גם לאמצעים שמובילים אל המטרות, כי האמת שכל אמצעי שמוביל אל המטרה, והאמצעים הנכונים שמובילים אל המטרה, אז המטרה מקדשת את האמצעים וגם בהם יש ערך. תדעו לכם שרוב תאונות הדרכים נגרמות, אתם יודעים למה רוב תאונות הדרכים נגרמות? כי לא ראינו את הערך שבדרך. יש לך פגישה בתל אביב, בשעה 3, ואתה חייב להגיע. אז מה קורה? מה אתה מנסה לעשות? מנסה על מה לדלג? מנסה על מה לדלג? על הדרך. ושאתה מנסה לדלג על הדרך, הרבה פעמים גם אתה לא מצליח להגיע לאן. לא מצליח להגיע למטרה. האם אתה רואה ערך באמצעי? האם אתה רואה ערך בדרך? האדמה לא ראתה את הערך באמצעי, את הערך שבדרך היא לא ראתה בטעם העץ. בעץ את טעם הפרי. היא ראתה רק עץ עושה פרי, המטרה שלי זה הסוף. אבל באמת, השאלה הגדולה אם אתה רואה את הערך שבדרך, וזה בכל החיים שלנו. כי כמו שאמרתי לכם מקודם, כולנו רוצים את הילדים הכי מחונכים בעולם. כולנו רוצים את הילדים הכי מושלמים בעולם. אבל כדי להגיע לשם יש דרך. ומה הדרך? הדרך זה דרך הקשבה, זה דרך נתינה, זה דרך אהבה, זה דרך הכנת שיעורי בית, זה היום, זה השעה, זה הדקה. אבל אם אני לא אראה את הערך שבדרך, מה יקרה? יגיע למטרה או לא יגיע למטרה? גם המטרה תלך. אני רוצה את ההוליווד הכי גדול בעולם, רוצה את הזוגיות הכי מושלמת בעולם, אבל הזוגיות הזאת דורשת בעצם דרך, והדרך זה דרך שטיפת כלים, הדרך זה דרך הקשבה, הדרך זה דרך נתינה, לא יכול להיות שטיפת כלים, אל תיקחו אותי עכשיו למעשה, זה יכול להיות דרך כל מיני דברים, אתה יודע מה אשתך צריכה ומה היא לא צריכה, אבל השאלה אם אתה רואה את הערך שבדרך, כי אם אנחנו לא רואים את הערך שבדרך, וננסה לדלג על הדרך, כנראה שגם למטרה לא נצליח להגיע. כולנו רוצים להיות תלמידי חכמים גדולים. עברנו עכשיו את שמחת תורה. כולנו רוצים להיות מלא באהבת תורה, בתשוקת התורה, אבל צריך לדעת כדי להגיע למטרה הזאת שאני איש יודע תורה יש מה, תעזרו לי אתם יש מה, דרך, והדרך זה מה שאתם עושים עכשיו, הדרך זה קביעת עתים לתורה, הדרך זה לימוד תורה, הדרך זה היום, הדרך זה השעה, הדרך זה הדקה, והשאלה אם אני רואה ערך בדרך או לא רואה ערך בדרך. ואם אני אראה ערך בדרך אני אגיע גם למטרה הסופית, אבל אם אני לא אראה את הערך שבדרך, שלפעמים זה אפל, וזה מה שכותב הרב קוק במוסר אביך לגבי הגבורה, שהרבה פעמים אנחנו מתחילים משהו אחרי הימים הגדולים האלו במילים שלי, אבל באמצע הדרך אנחנו מתעייפים, באמצע הדרך אנחנו נשחקים, ושם צריך את מה? אתם יודעים את מה צריך? גבורה! היכולת להגיד אני ממשיך קדימה, כי עם השכל שלי הגיע למסקנה שזה מה שאני צריך לעשות, ואת החברותה הזאת אני צריך ללמוד, ולשיעור הזה אני צריך ללכת. אז גם אם לפעמים זה קשה, גם אם לפעמים זה משעמם, גם אם לפעמים אני רדום, גם אם לפעמים אני עייף, עכשיו המטרה שלי תהיה לראות את הערך שבדרך, לראות את הרגע, לראות את הדקה, ולהגיד, אם לקחתי על עצמי נקודה מסוימת, והבנתי שזאת הקבלה שלי לפני שנת תשפ"ה, הלוואי עליי, אז אני לוקח את זה איתי בכל הכוח, ומתאבד על המטרה הקטנה הזאת. מתוך הגודל, לקחתי מטרה קטנה, רואה את הערך שבדרך, וממשיך איתה קדימה. וזה בלימוד תורה, וזה בזוגיות, וזה בחינוך ילדים, וזה בעוד דבר שבו אני אסיים, כי הוא כל כך חשוב. כולנו רוצים ומייחלים לשלום הגדול. איך אנחנו מסיימים את תפילת עמידה? עושה שלום במרומיו ורחמיו ויעשה שלום עלינו. כולם מחפשים את השלום של חזון אחרית הימים, ולא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו מלחמה, וכיתתו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, שכלי המלחמה יהפכו להיות מה? כלי עבודה, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ. כולנו חולמים לשלום הכלל עולמי הזה, אבל חברים, וזה נקודה חשובה ביותר,
כדי להגיע לשלום הכלל עולמי הזה יש מה? אתם יודעים יש מה? יש דרך, ומהי הדרך? תחילת הדרך זה דרך שלך טנקים ומטוסים ונשקים, ותדע לקחת ולראות בנשק, כי יש רשע שטוב לו וטוב לעולם שלא יהיה פה על פני אדמה. יש רשע שצריך למגר אותו ולנקות את העולם כדי שהעולם יהפוך להיות מוסרי יותר, טהור יותר, והוא הדרך כדי להגיע אל התכלית הגדולה הזאת שיהיה שלום אוניברסלי כלל עולמי, של גר זאב עם כבש ונמר עם דיר בץ. והשאלה אם אנחנו רואים את הערך שבדרך. יש כאלה שחשבו שהם חיים בעולם הזוי, הם לא שמו לב לדרך, ואז הם ניסו להביא את חזון אחרית הימים לעכשיו, ולכן הכי קל להגיד שלום עכשיו, והכי קל להגיד 4 אמהות ו3 אבות ובצלם וכל מיני הנפצות, ולא לראות את הערך שבדרך ולהבין אין מה לעשות. אנחנו רוצים את השלום הכלל עולמי הזה, אנחנו רוצים את חזון אחרית הימים. היה מישהו שחלם לנגב חומוס בדמשק, מכירים אותו, שמעתם עליו? אבל גם אני אולי חולם לנגב חומוס בדמשק, אבל כדי שנוכל לנגב חומוס בדמשק זה עכשיו יהיה בכוח הזרוע, זה עכשיו יהיה בעוצמה, זה עכשיו יהיה על ידי טנקים ועל ידי מטוסים ועל ידי נשק ועל ידי מלחמה. כולנו חלמנו, אני בטוח שאתם חלמתם שהילדים שלנו התגייסו כבר מה, תעזרו לי כבר מה? כבר לא יהיה מלחמה. עד כדי כך חלמנו שניסינו לעשות שלום עם חיות, ניסינו לעשות שלום עם אנשים שמהלכים כדמות אדם, אבל באמת איך נאמר על ישמעאל והוא יהיה למה? לפרא אדם. הרב דוב ליאור לא מפסיק לחזור על זה. בעברית יש קודם שם אחרי זה תואר, באנגלית קודם התואר אחרי זה השם, beautiful boy, אבל הם זה פרא אדם, זה פרא בדמות אדם. אבל כל כך רצינו שאף אחד לא ילחם. ומה אתה רוצה שחיילים ימותו, ועל זה אנחנו משלמים חיילים על גבי חיילים על גבי חיילים, השם יקום דמם שמתים לנו עכשיו. ולמה? כי לא ראינו את הערך שבדרך, כי חיפשנו לקחת את השלום המיוחל ולהכניס אותו לתוך החיים שלנו, שהמציאות לא מותאמת לזה, כי לא ראינו את הערך שבדרך, ולא הבנו שכדי להגיע לשם עכשיו זה דרך מלחמה, כדי להגיע לשם זה דרך טנקים, זה דרך מטוסים, זה דרך נשקים, זה דרך אכזריות, זה דרך נמרים, זה דרך זה שאנחנו נראה את כוח הזרוע, נמגר את הרשע מן העולם, ננקה את העולם מן הרשע, ואז העולם יתפתח ויתפתח, עד שנגיע לשלום המיוחל, הכלל העולמי הזה, של כיתתו חרבותם לעתים מחניתותיהם למזמרות. אבל בשביל זה צריך לראות את הערך שבדרך. מה ניסינו לעשות? שלום עכשיו, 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 הכל אפשר עכשיו. יש פה בני אדם רגילים, הם רק מדוכאים, אין להם כסף. תן להם כסף, תן להם פרנסה. אבל כבר סיפרתי לכם מה אמרו הרב שצים, זה שנתנו להם פרנסה ונתנו להם כסף, וזה מה שהרג אותנו. כי זה נתן להם את המידע המודיעיני המדויק ביותר, איך להגיע אלינו, איך להיכנס לתוך הבתים שלנו, זה מה שהרג אותנו. כי לא השכלנו להבין שיש ערך בדרך, ושנראה את הערך בדרך, אז נוכל להביא את העולם לתיקון שלו, ובעזרת השם עוד נגיע ביחד עם זה, עד לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. ולכן חברים, למדנו פה דבר אדיר, למדנו שמה זה בעצם הגבורה, הגבורה זה היכולת מה לעשות? לצמצם. גם אני עכשיו הוזקקתי לצמצם את עצמי, לעוד נושאים שרצינו לדבר, ורצינו לדבר גם על דור הפלגה, כי זה מאוד קשור למה שאנחנו מדברים איתכם, ולראות את הערך שבדרך, אבל אולי בהזדמנויות אחרות, ויש כאן עוד הרבה דברים, אבל העיקר שנזכור שבעצם הגבורה היא סוד הצמצום, והגבורה היא יכולת לקחת את הגדולה, ואחרי הגדולה תמיד מה תבוא? תעזרו לי, מה תבוא? גבורה! קח את המחשבות הגדולות, קח את החלומות הגדולים, יתגבר קרי. ועכשיו תדע איך להוריד את זה לתוך החיים שלך, לתוך איזה פרט מסוים שאותו אתה ממשיך ולא מוותר עליו. וגם אם זה שוכח, וגם אם זה קשה, אתה אומר, את הפרט הזה שלקחתי איתי מהימים הגדולים האלה, לא מוותר. ושנה הבאה יהיה עוד פרט, ועוד שנתיים יהיה עוד פרט, ועוד ברית חדשה שנכרות עם הקדוש ברוך הוא, וממילא אנחנו נתפתח כל כך. וראינו כמה חשוב להסתכל על היום יום, כמה חשוב להסתכל על הפרטים, כמה חשוב לראות את הערך שמה, את הערך שבדרך, כי גם האמצעים שמובילים אל המטרה, האמצעים האמיתיים שמובילים אל המטרה, יש בהם גם ערך וגם קדושה וגם אידיאל, ושאנחנו נראה את הערך בהם, ממילא נוכל להגיע עד לגאולה שלמה, ואז ממילא תדעו לכם שכל כך נתקן, אז מה יקרה בסוף? המציאות תפעל כל כך בהרמוניה, והמציאות כל כך תשתכלל, עד שניתן בטעם העץ. מה ניתן בטעם העץ? את טעם הפרי, כי למדנו לראות את הערך שבדרך, אז ממילא גם בטעם העץ ניתן את טעם הפרי, ובעצם עד לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. מישהו רוצה לשאול משהו? התורה אני אומר רואה ערך גם בעמל. נכון, יפה מאוד. זה בעצם כאילו אתה משקיע דברים ולא תמיד יש תוצאות, אבל העמל הוא משמעותי. מצוין, יפה מאוד. אנחנו נלמד על זה בעזרת השם הפרשיות הבאות באריכות. בעזרת השם מפעם הבאה יהיה לנו אפילו, זה כל נושא יהיה בפני עצמו, אבל זה יהיה כמו סדרה כזאת שהיא תגיע בדיוק למה שאתה מדבר על דרך פרשיות השבוע, דרך פרשת נוח, לך לך, וירא, דברים מאוד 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 חשובים שנלמד בלי נדר. אז חזקו ואמצו, ונשמח תמיד בהתמדה הגדולה שלכם, שביחד נבנה תורה גדולה, אורות גדולים בעזרת השם.